There goes the baker with a stray like always, the same old bread and roast to sell. זו הייתה ההפקה העצמאית הראשונה שלי, כי בעצם זו הייתה פעם ראשונה שהייתי צריכה גם לצלם, גם לערוך, גם לתכנן את הכל. וזה לא יצא בכלל כמו שתכננתי. עכשיו, מה שיצא היה טוב יחסית. אבל היה לי מאוד קשה לשחרר אותו, באמת בגלל המקום של הפרפקציוניזם. זה אימון, זה כל פעם שיש לי תא, זה לא מספיק טוב, זה לשחרר בכל מקרה. ולהמשיך הלאה, ולהתמודד.